שלום כולם, כבר אני אשים אוזניות כי אני יודעת שישמעו אותי פעמיים. אנחנו נחכה שכזה ייכנסו. ניתן כמה דקות גם לכולם להצטרף וגם שנייה נתאפס על עצמנו. בינתיים אני אשמח שמי שיכול לפתוח מצלמה יפתח, או כאילו גם זה סבבה לחכות כאילו, לזה שנתחיל את הזום, אבל כאילו כשנתחיל אני אשמח שתפתחו מצלמה, מי שיכול, לא חובה. ונראה לי ניתן כזה דקה ונתחיל. כמובן שאם תהיה אזעקה או משהו כזה, אז נמשיך את זה אחר כך, או שאנחנו זמינים לשאלות, או... כאילו, אני בכנות לא יודעת איך להתנהל אם תהיה אזעקה, אבל... הכל טוב, כאילו, נסתדר. תרגיש שמחויבים לזום. טוב. נראה לי שנתחיל. נראה שיש פה הרבה אנשים, ומקסימום מי שיצטרף יצטרף, וגם זה מוקלט. טוב, אז אני אציג את מי מהסגל פה, יש אותי, שירה, אתם כבר מכירים אותי. אני בגדול המתאמת של החוג, זה אומר שכל מה שקשור לתווך בין הסגל לסטודנטים, זה בגדול עליי, כזה כל מה שקשור לכזה לדאוג לרווחה שלכם, ומה שאני יכולה לעזור בו ברמה שהיא יותר חברתית, אז ממש מוזמנים לפנות אליי. יש לנו פה את ניצן, שגם אותו אתם אמורים להכיר, שהוא היועץ האקדמי של החוג, אז גם כל תהייה, שאלה, בעיה שהיא ברמה האקדמית, אפשר לפנות אליו. ויש לנו פה את תמר, שהיא בעצם, התלמידות, ובעצם כל תהייה שהיא בקשר היא בעצם מרכזת כרגע את הקורס המרכזי של עבודה סמינריונית בקוגניציה, שזה בעצם הקורס עבודה מעשית במעבדה, סליחה שאני לא זוכרת את השם בעל פה, תמר תתקני אותי. פרויקט מחקר עצמאי במעבדה. אוקיי. ובגדול הזום הזה נועד כדי לתת לכם לשמוע גם על הקורס הזה, וגם כי פשוט בעיקר הדרך לעשות סמינריות בקוגניציה, אבל גם בכללי על הקורס, וגם איך עושים סמינריות בקוגניציה, ומה השלבים שבעצם אתם צריכים לעשות. אז נראה לי ניתן לניצן את זכות הדיבור. היי, כן, אז אני אחסה כרגע את האופציות. אני לא יודע אם מי שהגיע זה שנה, כאילו זה הרוב אמורים להיות שנה ב'. שנה ב' וגם שלחתי לאלף. זהו, אז גם בטח אם יש נציגי שנה א', אז אני אנסה לחסות הכל. ואני אתחיל ואגיד ששלחתי לינק עכשיו בצ'אט, שסידרנו לפני כבר כמה שנים את כל המידע שצריך על התנסות מחקרית ועבודה סמינריונית, כדי שבאמת, שוב, ניסינו לעשות את זה כמה שיותר ברור, אז אני מקווה שזה יהיה בסדר. בגדול יש לכם בקוגניציה חובה לעשות קורס התנסות מחקרית אחד, ולעשות עבודה סמינריונית. זה לחוג, יכול להיות שגם בחוג השני שלכם אתם צריכים עבודה סמינריונית, אז זה בנוסף. אז זה בעצם הדרישות שיש לכם. אני אעשה כזה סדר באיך אפשר לעשות את זה, ואז ניתן את תמר קצת להסביר על הקורס הספציפי של ההתנסות של קוגניציה. אבל בעיקרון הקורס התנסות יכול להיות או דרך הקורס של קוגניציה שמלווה בעצם תוך כדי מחקר, או דרך מחקר ועשייה חברתית, שזה קורס שלדעתי שנה הבאה לא יעבור. שנה הבאה הוא לא ירוץ, אני חושבת ששנה אחרי אולי, אז שנה א' אם אולי זה רלוונטיים לכם, אבל נעדכן כמובן. כן, אז כנראה שהוא לא ירוץ, אבל בגדול הוא התנסות שהיא יותר סביב תרומה לקהילה, או השפעה על דברים יותר קהילתיים, וזה עובדים כזה בקבוצות יותר. ואני אגיד שיש גם עוד בעצם מסלול שהוא לא כל כך של קוגניציה, אבל מוכר בקוגניציה, שזה בעצם מעשית מחקרית של פסיכולוגיה. בגלל זה גם הקדמנו את הפגישת הסבר הזאת לכל כך מוקדם בתחילת סמסטר ב', כי בעצם אם אתם רוצים לעשות את ההתנסות שלכם במעבדה שהיא גם יושבת בפסיכולוגיה, אז בעצם יכול להיות שאתם תרצו להתמיין אליה
דרך מסלול של המעשית מחקרית בפסיכולוגיה, שזה אומר ממש אמור להתחיל, שוב, אי אפשר לדעת מה הולך בסמסטר הזה, אבל בעיקרון אמור לקרות אי שם אחרי פסח. אבל כל אחד מהמסלולים האלה זה בעצם הדרך שאתם עושים את הקורס. אני אגיד שאם איכשהו נכנסו לפה אנשים מביולוגיה אתגר, או אמירים מדעי הטבע שיש להם עבודה סמינריונית, אז... גם אמירים מדעי המחשב, גם, נכון? אז כן, כאילו כל האמירים עם עבודה סמינריונית, זה לא כי אתה באמירים, זה כי יש את הקורס התנסות. אם אתם לא בטוחים, תשלחו אליי, אבל בגדול יש גם קורסים, נגיד אתגר, זה נראה לי אחר בשנים, שאתגר עושים התנסות בעצם דרך המסלול שלהם, ולכן הם לא צריכים את הקורס התנסות של קוגניציה. מה שכן צריך זה את הקורס, בעצם את העבודה הסמינריונית של קוגניציה, בסדר? וזאת בעצם ההפרדה לשני הדברים האלה. אבל שוב, זה הרבה מקרים שיש, כי יש לנו הרבה שילובים, אבל המקרה הכי נפוץ שלנו בעצם בחוג, זה שעושים את הקורס שתמר עוד שנייה תרחיב עליו, וכחלק מההתנסות במעבדה, עושים כבר את העבודה הסמינריונית במעבדה. בסדר? זה מה שרוב הסטודנטים והסטודנטית שלנו עושים, אבל אני אגיד שגם פה, אם אתם מתחילים התנסות, ונגיד פחות הנושאים מעניינים אתכם, אז יש גם אפשרות לעשות את העבודה הסמינריונית במנותק מההתנסות. זה לא מומלץ, כי זה הופך את העבודה הסמינריונית לפחות מעמיקה, נקרא לזה, אבל עדיין יש אפשרות כזאת. בסדר? אז לפני שאני אעביר את השרביט, גם כמובן שתוכלו לשאול שאלות, אני רק אגיד שיש גם את הפורמט של חילופי סטודנטים, אז אני לא יודע אם יש כאלה שמתעניינים או מתעניינות בחילופי סטודנטים, אבל במקרה הזה, אז ההמלצה שלנו זה קודם כל לעשות, חילופים בדרך כלל עושים בשנה ג', אז ההמלצה שלנו היא פשוט לעשות את ההתנסות והעבודה הסמינריונית בשנה ב', בסדר? זה משהו שאפשרי ואנחנו מעדיפים שזה יהיה בשנה, אבל אם הדבר הזה לא נכנס לכם בלוז ואתם עדיין רוצים חילופים, אז תפנו אליי ונחשוב, בעצם יש גם פתרון שהוא הפחות מומלץ, אבל עדיין אפשרי, של לעשות איכשהו את ההתנסות והעבודה הסמינריונית בסמסטר אחד במרוכז. בסדר, זה קצת דורש מהסטודנט או הסטודנטית הרבה יותר לנהל את הקשר מול החוקרת המלווים. יש כזה כל מיני פורמט ובירוקרטיה קצת שצריך לעשות, אבל זה אפשרי. רוצים לשאול עכשיו כזה בגדול לפני שמעברים לתמר? תמר נראה לי תדבר יותר על הקורס הספציפי, גם שם יעלו לכם שאלות, אבל אם יש לכם שאלות על עד עכשיו, על שני הדברים, על איך עושים בעצם התנסות ועבודה סמינריונית, נראה לי זה זמן טוב. נשמח אם נוכל להרחיב על העניין הזה של החילופי סטודנטים. כאילו בעצם עושים את הסמינריון בשנה ב' ואז בשנה ג', כאילו איך זה עובד? מי שרוצה חילופי. שנייה, יש רק סמינריון ועבודה סמינריונית זה לא אותו דבר, רק אני יכול להיות שזה כאילו זה קורס סמינריון, זה מבלבל. קורס סמינריון זה קורס בשנה ב', סמסטר א', שבו אתם בעצם נחשפים למרצים ומרצות שחוקרים בתחומי המדעי המוח והקוגניציה. והמטרה של הקורס הזה בשנה ב' זה כשנה ג' תוכלו להתחיל את המחקר וכבר תדעו מה אתם רוצים. מי שמתכנן או מתכנן במקרה שלך לצאת לחילופי סטודנטים בשנה ג' יש שתי אופציות. אופציה אחת זה לעשות את ההתנסות המחקרית פשוט בשנה ב'. למה אנחנו יותר ממליצים על זה? כי אנחנו מרגישים שבשנה יש לך יותר זמן לפגוש את המעבדה ובאמת להרגיש את תחושת המחקר ולהתקדם במחקר מאשר בסמסטר אחד. אבל אם זה לא יוצא לפועל, כי לא מוצאים, כי שנה ב' עדיין עמוסה, אז יש גם את הפורמט של לעשות בסמסטר אחד, שהוא הסמסטר שאת לא בחו"ל, בסדר? אבל סביב מה צריך לעשות בנושא, זה ליצור איתי קשר, במילא צריך ליצור איתי קשר סביב החילופים, כדי לראות איך מצליחים לדחוס את 3 שנים לשנתיים וחצי. זה אומר שאנחנו צריכים לחפש מנחה באזור כבר של שנה א', כאילו בסוף השנה הזאת, אם אנחנו רוצים לעשות את כל זה בשנה ב'. אז באמת לכן, בגדול בפסיכולוגיה, אני חושבת שאת משלבת פסיכולוגיה, נכון? אז בגדול בפסיכולוגיה יש את העניין של מעשית מחקרית, שזה כמעט מקביל לקורס שתמר תציג,
בעצם זה קורס שבו את מוצאת מנחה דרך פסיכולוגיה, במעבדות של פסיכולוגיה, והמיונים לזה מתחילים באמת, כמו שניצן אמר, באזור פסח, קצת אחרי פסח. אז כן, בפסיכולוגיה, ובשלב הזה בעצם הרבה מנחים נתפסים במרכאות, לכן אנחנו מציגים כבר עכשיו את האופציות, וכאילו נותנים לכם לעשות את השיעורי בית שלכם של איזה מרצים מעניינים אתכם, כדי שבאמת תוכלו גם להתחרות מול הסטודנטים של פסיכולוגיה שגם מחפשים מעשית מחקרית, או אם מעניין אתכם סטודנטים בפסיכולוגיה, לעשות במעבדה בפסיכולוגיה. אז השאלה אם כבר לחפש עכשיו, כן, בגלל הנושא הזה, אבל כמובן שלא יכולים למצוא מישהו עם פסיכולוגיה. יש המון מעבדות שאפשר לעשות בהן כאילו את העבודה המעשית בקוגניציה. יש לי גם שאלה, היא קצת אולי מפגרת. זה קורס שחייבים לעשות כדי ללוות את העבודה הסמינריונית, או שאפשר פשוט לקחת קורס מלווה, כאילו לכתוב את הסמינריונית ולא לקחת קורס מחקר עצמאי? אז חייבים לקחת קורס מחקר, בנוסף לעבודה סמינריונית, אפילו מבחינה בירוקרטית זה שני קורסים שונים. בסדר? כאילו התוצר בעצם של הקורס מלווה, אולי אז כן היינו צריכים לתת לתמר לעשות את זה כמה דקות שלה, אז אולי זה, אבל יש תוצר נפרד בעצם מהעבודה הסמינריונית. אוקיי, אז תמר רוצה אולי לנצל את זה? כן, כי זה לא בקורס החובה של התואר. או שאולי כן, ואני מדברת. אני חושבת שכן, זה תלוי במסלול. זה קורס חובה של התואר, אלא אם אתה פסיכולוגיה, ואז צריך לעשות מעשית מחקרית, או גם קוגניציה אחרים יכולים לעשות מעשית מחקרית, או שאתה בביולוגיה אתגר, ואז אתה עושה את האתגר, כאילו יש טעימים, אבל כזה. אוקיי. אז תמר אולי תסביר את זה. כן, ניתן לתמר את ה... זהו, נראה לי אני אסביר טיפה על הקורס, ואז תבינו טיפה יותר טוב, ואם יש לכם עוד דברים שאתם רוצים לשאול, אז אתם יכולים לשאול אחר כך, וגם כל דברים שאני הולכת לדבר עליהם, אז יש כזה, אני יכולה פשוט אתם מעדיפים כזה עם שקפים, או שאני פשוט אסביר לכם מה עושים, יש איזה העדפה? נראה לי, אם יש לך שקפים, אז תוכלו לעשות סקרין שייר, ואז זה גם יהיה בהקלטה פשוט, סתם לה... סבבה, וגם אני אשלח את השקפים לניצן ולשירה, ואתם תוכלו להעביר את זה לסטודנטים שפספסו. שנייה. תעשי שייר וניתן לך... כן, כן, אני... בדיוק. Yes. allow. סבבה. אני יכולה לעשות עכשיו? את אמורה להיות מסוגלת. סבבה. Yes, הנה רואים. כאילו, אוקיי. רגע. סבבה? כן, רואים, כן. אוקיי, אז כמו שניצן אמר, זה קורס שהוא נפרד מהעבודה הסמינריונית, ואני אתחיל ולהגיד שזה ממש טוב שאתם מצטרפים לזום עכשיו, כי באמת אחד הדברים שסטודנטים הכי נתקעים עליהם זה למצוא מעבדה ולמצוא מנחה, אז זה טוב שאתם חושבים על זה כבר עכשיו לקראת שנה הבאה, וזה זמן ממש טוב להתחיל ולהתעניין במעבדות. יש חוקרים שאתם בטח מכירים אתכם כי הם העבירו לכם קורסים, אבל יש ממש המון חוקרים, וזה קורס שאפשר לעשות אותו עם חוקרים גם מפסיכולוגיה, אבל גם מאלסק, וגם אנשים שחוקרים בעין כרם, אז שווה לכם כבר עכשיו לחשוב על איזה תחום מעניין אתכם, ואיזה חוקרים יש, ולפנות אליהם, וגם ריכזנו טבלה שהיא עדכנית אני אוסיף שכאילו רק בקטנה, כאילו באמת אלסק, פסיכולוגיה ועין כרם זה כזה הביג 3, אבל גם ביולוגיה, מדעי המחשב, אם תמצאו מישהו במוזיקולוגיה או משפטים שעושה משהו שקשור למוח, להתנהגות, לקוגניציה, כאילו, והוא לא מופיע ברשימה, אפשר לפנות אלינו ולבדוק אם באמת אפשר לאשר את זה, אבל כאילו, המטרה זה למצוא מנחה שמתעסק במשהו שקשור לקוגניציה. אז באמת, כמו שהתחלתי להגיד, אז יש רשימה של כל המנחים שכבר הסטודנטים עבדו איתם ומעוניינים לקבל סטודנטים ומכירים את הפורמט הזה של עבודה עם סטודנטים לקוגניציה. אז יש קישור כזה לאקסל וכתוב בו כזה המון פרטים רלוונטיים לזה, אז אתם יכולים להסתכל שם ולהתחיל לדבר עם מנחים כזה כבר עכשיו ולהבין מה הדרישות שלהם. אז רק שזה פשוט כאילו keep it in mind ותדעו שזה משהו שבאמת שווה להתחיל לחשוב עליו כבר מעכשיו. אז בגדול הקורס באמת מלווה את המחקר שלכם וזה באמת נפרד, יש כאן כמה מרכיבים נפרדים.
אז יש את העבודה הסמינריונית שאתם כותבים ואתם מגישים אותה למנחה שלכם, שזה החוקר שאתם עובדים איתו, והוא בודק אותה ונותן עליה ציון. ויש ציון נפרד שהוא הציון של הקורס, וזה גם את הציון הזה הוא מחולק לדברים של הקורס, וציון שהמנחה שלכם נותן על העבודה השוטפת, וגם הקורס עצמו, אני אשלח, ראיתי ששאלתם על האקסל, יש אותו גם במצגת וגם אני אשלח אותו כאן בצ'אט בהמשך. הקורס קצת מסביר על איך עושים מחקר מדעי באופן כללי, וזה משהו שהוא מלווה טוב את העבודה שלכם עם החוקרים עצמם, כי אנחנו מדברים על גם עקרונות כלליים של כתיבה אקדמית, שכנראה המנחה שלכם לא יעבור על זה איתכם, אלא יותר יעבור איתכם על דברים של התחום שלכם. אנחנו מדברים על כתיבה אקדמית ועל איך להציג ממצאים בכנס או בפוסטר, קצת על אתיקה במחקר, כל מיני דברים שמלווים מחקר מסביב, וכנראה החוקר שלכם הוא לא ידבר איתכם על זה, כי הוא ידבר איתכם באמת על המחקר שלכם עצמו, אז זה קצת יותר כזה מבט בגדול על מחקר. אז זה באמת השלב שאתם נמצאים בו עכשיו, לפני שהקורס מתחיל, אל תגיעו לתחילת שנה הבאה בלי שדיברתם עם אף מעבדה, תמיד יש כמה סטודנטים שמגיעים לתחילת שנה ואין להם עדיין מנחה, וזה די קשה למצוא בשבועות הראשונים של הסמסטר מישהו שכאילו באמת תתחילו עם זה עכשיו, עם להתעניין. ותחשבו גם על איזה סוג עבודה, כשאתם באים לבחור מנחה, זה לא רק תחום עניין ומה מעניין אתכם, אלא גם תחשבו על איזה סוג עבודה אתם רוצים שזה יהיה, אם אתם, איזה שיטות מחקר יש לכם ניסיון איתם, אתם מעדיפים לעבוד עם אנשים, או שאתם מעדיפים לתכנת לבד, תיקחו את הדברים האלה בחשבון ותחשבו איזה סוג עבודה אתם רוצים שיהיה לכם, כי זה מה שאתם תעשו אותו כל השנה, ותעשו אותו בערך 4 שעות בשבוע, אז כן חשוב שזה יהיה משהו שלא רק שנושא מעניין אתכם, אלא גם שסוג עבודה זה משהו שאתם תרצו לעשות. בטבלה גם יש באמת עוד מידע על כזה, איזה חוקרים גם מוכנים לקבל עוזרי מחקר בתשלום, דברים כאלה, אז באמת תסתכלו על זה ותדברו עם החוקרים. הקורס מורכב בעיקרון אתם מצופים לעבוד במעבדות 4 שעות בשבוע, אבל זה הכל בתיאום זה בתיאום עם המנחה. אם המנחה רוצה שב4 שעות האלה חלק מזה זה יהיה ישיבות מעבדה, אז כאילו זה ביניכם מה אתם בדיוק עושים ב4 שעות האלה, ובמידה ואתם משלבים עבודה בשכר, אז 4 שעות שאתם מקבלים עליהם שכר או מלגה הם לא נחשבות לצורך הקורס, זה כאילו 4 שעות שאתם עושים וזה הנז של הקורס. ויש את החלק שלכם במעבדה ויש את החלק שלכם, השנה זה היה איתי ועם ענת, שזה אנחנו מלוות אתכם ומדברים, מה שאמרתי קודם, על מחקר באופן כללי, והרעיון זה שבסוף השנה אתם מציגים את המחקר שעשיתם בכנס קוגניציה, יצא לכם להיות בזה, אתם מכירים את הפורמט? כזה בשנים קודמות, האמת ששנה שעברה זה לא היה נכון. שנה שעברה זה בוטל, כן. זה היה בזום, אוקיי. אז זה כנס ממש נחמד. מי שבשנה ג' במקרה זה. אז בעיקרון בשנים רגילות, אז החוג עושה אירוע סוף שנה ממש נחמד, שסטודנטים גם של תואר ראשון וגם של תארים מתקדמים מציגים את המחקרים שלהם, וגם אתם תציגו את מה שעשיתם בשנה האחרונה, וזה ממש נחמד, אתם רואים על מה החברים שלכם עובדים, ומרצים בהם לדבר איתכם על העבודה שלכם, וזה אירוע מאוד נחמד, וכל אחד מכם הולך להכין כזה פוסטר שמציג את העבודה שלו. זה פוסטרים שלי ושל שירה משנים קודמות, וזה באמת, זה חלק נורא כיף, כי בדרך כלל אנחנו רגילים שמדע נראה כזה מאמר כשאנחנו נאבקים לקרוא אותו, ופוסטר זה בעצם הדרך הכי כיפית לדבר על מדע ולשווק את הפרויקט שלכם בצורה צבעונית וכיפית שכיף לדבר עליה, אז זה אירוע ממש נחמד. אוקיי, גוגל סליידס הזיז לי את לא משנה. בעיקרון אתם מצופים למצוא מנחה, עד תחילת שנה אתם מחתימים אותו על מין הסכם כזה של אנחנו עובדים ביחד, אני מלווה את הסטודנט מתחייב לתת ככה וככה שעות, זה לא כזה מעניין. התאריכים האלה לא מחייבים, זה פשוט זה מה שהיה לסטודנטים השנה, אז סתם שתכירו את הטיימליין כזה לאורך השנה, שאלת מחקר, וכזה לפני פסח אתם מצפים כזה להריץ איזשהו ניסוי. האמת שזה לא כזה רלוונטי לכם עכשיו, סתם שתדעו שזה מה שאתם אמורים לעשות, כאילו במהלך השנה אתם עובדים על ניסוי ומנתחים את התוצאות לקראת סוף השנה, ויש את הכנס קוגניציה שאתם מציגים את המחקר, ובדרך כלל רוב הסטודנטים כותבים את העבודה הסמינריונית בקיץ. לא, כי אנחנו ממליצים על זה או משהו פשוט, זה מה שקורה, בדרך כלל אנשים מתפנים לכתוב את הסמינריונית רק אחרי כל המבחנים, ובדרך כלל, תקנו אותי אם אני טועה, אבל ההגשה היא עד ספטמבר, נכון? יש משהו כזה. 30/8 או 30/9, אני כבר לא זוכרת. רוב האנשים מוצאים את עצמם עושים את זה בקיץ בכל מקרה.
סבבה, זה יכול להיות שזה ישתנה, אבל בגדול רוב הציון זה המנחה שלכם נותן, מה שהוא לוקח בחשבון זה כמה הייתם פעילים בקבוצת מחקר, ואז יש עוד כמה נקודות שזה על התרגילים שענת ואני נותנות, שמלווים את העבודה. זה נראה לכם, כאילו יש לכם שאלות עד עכשיו, אני תוהה כמה זה רלוונטי להסביר לכם ממש על הפרויקטים. יש לכם שאלות? אוקיי, אז אני חושב בגדול, שהדברים באמת על הדגשים, אולי צריך איכשהו לעשות איזה, כאילו פחות עכשיו, עוד לפני שהם מצאו מעבדה. צריך איכשהו- מה? אני אומר שאתה כן. להגיד להם את כל השיקולי שכן עומס. נדבר על זה? לא, אני אומר, דווקא נראה לי של חוסר. נראה לי שכזה אוקיי. יותר מה שאמרת עד עכשיו, של כזה, מה הם צריכים סבבה. לעשות, מה הטיימליין שלהם עד אוקיי, שנה אז הבאה. זה מעולה. אז פשוט בשלב שאתם עכשיו, הדבר היחיד שאתם צריכים לעשות זה למצוא חוקר שאתם רוצים לעבוד איתו ולהתחיל להתכתב איתו כזה על מה הציפיות מכם, מה אתם יכולים לתת, ותחשבו על השנה שלכם, כאילו תסתכלו שנייה על השנה הבאה שלכם ותבינו איך היא הולכת להיראות וכמה גמישים תהיו, אני לא יודעת אם אתם לוקחים חישוביות ולא הולכים להיות זמינים כל סמסטר א', סתם תדעו להגיד את זה למנחה שלכם ולא להיעלם לו לחצי שנה. אם זה שנה נורא עמוסה, קחו פרויקט יותר קטן, תהיו, פשוט תחשבו על הדברים האלה כשאתם פונים לחוקרים. ו... למה זה נתקע? לא יודעת, בכל מקרה, כאילו זה המבנה של ה... אני רק אעיר פה הערה, כי יש פה נקודה על החילופים והיא לא נכונה. בסדר? אי אפשר לעשות את הקורס הזה בחילופים. בסדר? אוקיי, אז העדכון, השנה זה כן היה, השנה אני מניחה זה שזה יכול אושר להיות שהיו בדיעבד דברים- לכמה יכול סטודנטים, להיות זה באמת היה בדיוק. חריג. יכול להיות שאושר בדיעבד ודברים זה, אבל בעיקרון אתה לא יכול להיות בקורס שאתה בחו"ל, ויכול להיות שהם עשו את זה ולא יהיו רשומים לקורס, אבל אתה לא יכול לעשות קורס שאתה לא אוקיי. נמצא באוניברסיטה. אז, בסדר? אז אם יש חילופים, אז אתם לא יכולים להירשם לקורס הזה, ודברו איתי, כאילו זה גם מה שאמרתי קודם, אבל גם דברו איתי אם אתם צריכים עוד פעם עזרה. אוקיי, אז מעולה, כי השנה זה איכשהו כן הגענו לזה שיש... טוב, אז יכול להיות זהו. שכן ביקשנו מחילופים לבוא ולהציג ולדבר איתכם, אבל זה כאילו הם לא אמורים להיות רשומים לקורס. אז יכול להיות שאת מבחינתך פשוט פגשת אותם, זה לא אומר שהם היו רשומים לקורס. ואם הם היו, אז יכול להיות שזה יעשה להם בעיה אחר כך. זה לא אחריות שלך. כן, כן. בכל מקרה, זה מה שהיה לי בכל אופן, להציג. מי שחושב על חילופים, לדעת לקחת בחשבון שצריך לקחת את הקורס הזה עדיף לפני, ובכל אופן תמיד לדבר עם ניצב לפני שמתחילים את העניין. אז זהו, אז אם יש לכם שאלות על התהליך ועל דברים כאלה, אז אתם, כאילו מה שאנחנו נדע, אנחנו ננסה לענות לכם עכשיו. אפשר אולי שנייה להסביר, כאילו לא הבנתי עד הסוף את ההבדל בין הקורס של הסמינריונית לקורס של המחקרית. לאורך השנה יש איזשהם דרישות מהקורס של הסמינריונית? בתור מישהי שהייתה בפסיכולוגיה, לא עשית, אז יש בגדול, אני אסביר אם זה בפסיכולוגיה, כי נראה לי יש פה הרבה, כאילו יכול להיות בלבול. בתכלס, בסוף יש לכם קורס שבו אתם צריכים לעשות עבודה מחקרית במעבדה. התנסות מחקרית. שזה כאילו המעשית מחקרית בפסיכולוגיה, ואצלנו זה הקורס שתמר הציגה עד עכשיו. ההבדל היחיד זה, כאילו ברמת העבודה במעבדה, לא, אתם צריכים לעבוד 4 שעות במעבדה. בקורס שתמר הציגה, יש גם איזושהי מטלות באמצע, שקצת עוזרות לכם להיות כאילו על זה, זה גם תלוי מעבדה והכל, אבל תמר גם, כאילו, יש כל מיני מטלות יחסית שעוזרות לכם להיות... המטלות הן ממש, כן, הם זה לא ממש משהו שאמור כאילו... להכביד כן. עליכם, זה פשוט בסוף השנה אתם מציגים פוסטר, זהו, והמטלות אז למשל- האלה בונות את הפוסטר. המטלות הן, המטלה הראשונה זה שתהיה לכם שאלת מחקר. המטלה השנייה זה לכתוב את השיטת מחקר שלכם במבנה כאילו מתוקצר, כמו שהיא מוצגת בפוסטר. זה לא משהו שהוא, זה לא... זה משהו שכבר אמור להיות לכם בשלב הזה גם ככה. אז כאילו טוב שזה יהיה כתוב, בגדול. זה... כאילו... זה לא כזה. כן, ואני אדגיש עוד פעם, אז מה ששירה אמרה זה שזה הקורסי התנסות, והמילה עבודה סמינריונית היא בעצם יכולה להיות באותה מעבדה שאתה כבר עושה את הקורס התנסות, אבל יכולה להיות נפרדת. בסדר? ולעבודה סמינריונית בפני עצמה,
אין קורס מלווה, בסדר? אז אתה גם יכול ללכת למעבדה, לעשות את ההתנסות, בין אם זה מעשית מחקרית או בין אם זה בקורסים תמר, ואחר כך לעשות עבודה סמינריונית בתיאוריה גם במעבדה אחרת. אם תעשה את הקורס במעבדה אחרת, את העבודה הסמינריונית, אם תעשה את העבודה הסמינריונית במעבדה אחרת שהיא לא מהקורס, אז שם פשוט העבודה תהיה עם אופי כנראה יותר תיאורטי, יותר השוואתי, יותר לעשות סקירה ספרותית ולפתוח נושא, ופחות תהיה אמפירית. בגלל זה גם יותר קשה, כאילו היא פחות משמעותית בקטע הזה, כי אנחנו כן רוצים שתעברו את כל התהליך. מחשיבה על שאלת מחקר, הרצת ניסוי בהתאם, וכתיבה של משהו שהוא דמוי מאמר, שזה העבודה הסמינריונית. אפשר לשאול על התהליך של הפנייה למרצים, איך זה, כאילו, האם אני צריכה להסביר איך זה, למה אני פונה, לעוזרות מחקר, על הקורס, איך זה בדיוק עובד? זו שאלה ממש טובה, והאמת שכדאי שזה בעצם נראה לי באמת רלוונטי לכולם. רוב המרצים מכירים את הפורמט הזה, שסטודנטים באים ועובדים אצלם שנה. תציינו שזה החוג הזה של, כאילו שזה הפרויקט מחקר עצמאי בקוגניציה, רובם מכירים את זה. ההמלצה שלי למרצים זה תכתבו, אל תעשו מכתב טמפלייט אחד ותשלחו אותו ל8 חוקרים. כל חוקר שאתם פונים אליו, גם אין טעם לפנות ל8 חוקרים, תבחרו, לפחות בהתחלה, זהו, תתמקדו על איזה 3 חוקרים שמעניינים אתכם. תכתבו לכל אחד באופן אישי מי אתם, למה זה מעניין אתכם ספציפית, המעבדה, למה אתם פונים, למה זה מעניין אתכם, ומה הרקע הרלוונטי שלכם. אם אתם פונים לחוקר במדמח, תכתבו, אם אתם לא מגיעים למדמח בעצמכם, תכתבו מה הרקע שלכם בתכנות. אם אתם פונים לחוקרת בביולוגיה, תגידו שעשיתם קורסים רלוונטיים. הרבה סטודנטים פונים, ואתם רוצים להסביר למה אתם רלוונטיים לזה, ומה אתם יכולים לתרום, כי מבחינת החוקרים זה הרבה פעמים, הם משקיעים בכם, הם מציגים הכשרה שלכם לוקחת, כן. אז תסבירו למה אתם שווים את ההשקעה. זה קצת כמו להגיש, גם חלקם יבקשו ציונים או קורות חיים או דברים כאלה, אתם לא צריכים לפנות עם זה בהתחלה, פשוט תגידו מי אתם ולמה אתם מוצלחים. הם יבקשו גם את המועד א' תיאורטית? מה, את הציונים? לא ברזולוציה כזאת, זה פשוט כזה ציונים כלליים. כן, כן. אני רק מוסיפה פה שהצליחו באתר החדש להוציא גיליון ציונים ללא תשלום, כזה זה דרך האורביט, יש רובריקה ממש נחמדה, אז לא להיות חאפרים כמו עד עכשיו ולעשות סקרינשוט. כן, צילום מסך, כן, שאני הגשתי. שנייה עונה לשאלות בצ'אט, לגבי מתי צריך לפנות למעבדות, אז אמרנו, כל אחד בקצב שלו, כמו שתמר אמרה, להגיע, כאילו המצב, זה לא סוף העולם, אבל להגיע למצב שבו אתם בשנה הבאה מתחילים את הקורס עבודה מעשית, כאילו, התנסות מחקרית, ואין לכם מנחה, זה לא טוב. עדיף להתחיל לחפש את זה כבר עכשיו, או בקרוב יחסית. אני אגיד שגם מי שרוצה להוריד מהעומס של השנה הבאה, אתם יכולים להתחיל לעשות בקיץ. כן. כאילו אם אתם לא רוצים שהכל ייפול עליכם בבום בתחילת שנה הבאה, ואתם כבר מצליחים למצוא מישהו עכשיו, אז את הקטע שלה לקרוא את המאמרי רקע, ולפעמים אפילו לבוא למעבדה ולהכיר את האנשים, זה מה שאתם יכולים לעשות בקיץ. אז נכון שזה לא מתאים לכל אחד, אבל מי שזה כן מתאים לו ורוצה להוריד עומס משנה הבאה, אז זה ממש מומלץ להתחיל את זה כבר עכשיו. גם סילברמן וגם, אלסק מציעים, לפחות הציעו עד שנה שעברה מלגות קיץ לסטודנטים שבהם הם עובדים, אז גם זה משהו שהייתי בודקת, אם אתם רוצים לעבוד עם חוקרים מהמכונים האלה, סילברמן זה מכון למדעי החיים. אז אם זה משהו שאתם יכולים להתחיל לעשות, נגיד, עבודת קיץ, להכיר קצת את המעבדה לפני, ואז בעצם להמשיך. זה משהו שאני עשיתי, ועכשיו אני בתזה שלי, באותה מעבדה, אז מומלץ. לגבי אם נקבל את ההקלטה ישר בסוף הזום, אני מניחה שישלחו לכם את במייל רק אחרי פסח, כי המערכת יוצאת לחופשה. אני אשלח בוואטסאפ עם גג מחר את ההקלטה. ואם לקחת בשנה ב' או ג', מומלץ ג', כי כאילו בקטע של פניות, מי שיותר חושב על חילופים, מי שרוצה להתחיל עבודה מחקרית, כאילו מי שחושב על מואץ, כאילו אפשר להתחיל בשנה ב', כאילו תקן אותי אם אני טועה, ניצן, אני
אפשר לגמרי להתחיל בשנה ב', ההמלצה משנה ג' היא בגלל שזה יגרום לעבודה עצמה להיות יותר מלאה, כי אתם פשוט תלמדו יותר דברים ותבואו יותר בשלים, אבל יש הרבה אילוצי, כמו ששירה אמרה, חלק מזה, בין אם זה התואר מואץ, יש פה אנשים שאם זה פסיכולוגיה, אז הם צריכים כבר מכתבי המלצה, אז הם עושים איזה שנה ב', אז כאילו, יש הרבה אילוצים, בגלל זה אנחנו מאפשרים גם ב' וגם ג', זה יוצא בדרך כלל שיש את ה-30% שעושים בשנה ב' ואת ה-70% בהובלת שילוב מדמח שעושים את זה בשנה ג'. אשמח לדעת מה הדרישות ממי שמשלב קוגניציה בפסיכולוגיה, ובכל מקרה עושה עבודה מעשית מחקרית בפסיכולוגיה. האם צריך לעשות בנוסף את קורס המחקר העצמאי בסמינריונית נוספת? אוקיי, אז בגדול בפסיכולוגיה, אם את בוחרת לעשות, שר, אם רוצים לעשות את העבודה המעשית מחקרית בפסיכולוגיה, בעצם לקחת את הקורס של פסיכולוגיה של התנסות מעשית בעבודה, את לא חייבת לקחת את העבודה, את הקורס שתמר הציגה, כלומר לא חייב לעשות התנסות מחקרית בקוגניציה. את כן חייבת לעשות עבודה סמינריונית בקוגניציה, כלומר לכתוב. לרוב מה שאני מכירה שעושים זה, למשל, את במעבדה שחוקרת תנועות עיניים, עשית ניסוי שבדק, לא יודעת, תנועות עיניים סליחה, ניצן הצעה של תנועות עיניים. הכוונה היא שצריכים לעשות שתי שאלות מחקר נפרדות, בסדר? שאלת מחקר אחת באישור המעשית מחקרית, כאילו מה שאתם עושים במעבדה, ושאלה נוספת שצריכה להיות לקוגניציה. עכשיו, במידה ואתם עושים לקוגניציה, ובעצם אין לכם את הקורס של תמר, אז עולה פה השאלה של מי מאשר את השאלה הזאת, ואז זה בעצם יהיה או מי שיעביר את הקורס התנסות של תמר, או היועץ, שזה כרגע מבחינתכם זה אני או תמר, בסדר? אז אם אתם עושים במעבדה של פסיכולוגיה ורוצים לעשות שתי עבודות סמינריוניות, אז את העבודה הסמינריונית שאתם רוצים להחשיב לקוגניציה, אתם צריכים אישור או ממרצת הקורס של התנסות במחקר, ה-6137, או ממני, מהיועץ לתואר ראשון. בסדר? שוב, בדרך כלל אין בעיה, זה לא שאנחנו יותר מדי מחמירים, אנחנו רק רוצים לוודא שהשאלה היא באמת קוגניטיבית, ולא כאילו, יש מעבדות בסוף בפסיכולוגיה שהן פחות קוגניטיביות. אני כן אשמח לחדד את השאלה, אולי לא הבנתי עד הסוף. אם אני גם ככה עושה את הקורס של המעשית מחקרית, כי אני משלבת עם פסיכולוגיה, זה אומר בעצם שאני לא צריכה לעשות עוד איזושהי עבודה מעשית מחקרית כביכול של 4 נז, אבל כן 2 סמינריוניות שונות. נכון. והמעשית מחקרית, בעצם את יכולה, אבל את לא חייבת. נותנת לך פטור מההתנסות של קוגניציה, ולכן את צריכה בעצם להשלים את הנז הזה מקורסי בחירה. בסדר? זה כל מי שעדיין לא סגור על כמה נז הוא צריך, אז יוליה, המזכירה הנהדרת שלנו, פשוט עושה טבלה שמראה לכל שילוב, בהינתן איזה אשכול אתם בוחרים, מה הנז בחירה שאתם צריכים להשלים. וזה אומר שבעצם גם את הקורס שתמר עכשיו הציגה, אנחנו לא כביכול מחויבים לעשות. זה גם יכול להיות קורסי בחירה אחרים, שבסוף כל עוד יש לנו סמינריונית, הכל טוב. יותר מזה, אתם בדרך כלל צריכים לבקש אישור ממני לעשות את שניהם. ויקטוריה, מה ששאלת, כן, פשוט כל מי שעושה במסגרת החוג השני שלו איזושהי התנסות במעבדה, אם זה אתגר או אמירים, ובעצם כבר עשה דרך החוג השני התנסות במעבדה, לא צריך לעשות את ההתנסות במעבדה של קוגניציה, שוב כן חייב לעשות 2 עבודות שונות, עם 2 שאלות מחקר שונות, בהתאם לאישור. שנה הבאה הקורס של מחקר ועשייה חברתית לא יקרה ככל הנראה, לא יודעת מה יקרה שנה אחרי. לגבי הטבלה של הנס בחירה, זה באתר, ואני אשלח אותה בצירוף הקישור כאילו אני אחפש אותה מאוחר יותר, ואני אשלח אותה בצירוף הקישור להקלטה. אבל זה באתר. עוד שאלות? אני אנצל ואגיד שאנחנו מנסים לעדכן את האתר ממש כדי שיהיה לכם את כל המידע. זה לא אומר אל תשלחו לנו מיילים, אנחנו בסדר גם עם מיילים. אנחנו באמת מנסים אנחנו מנסים תוך כדי להנגיש שם את כל המידע, ככה שכאילו באמת תוכלו לבדוק את זה. אז זה טוב תמיד להגיד את זה פעם ראשונה בעל פה, אבל אם אתם לא זוכרים משהו, אתם יכולים גם לחזור לשם שנייה, שזה יאפס אתכם חזרה.
אשמח לשאול אם למי שעושה רק את העבודה הסמינריונית, גם צריך למצוא בעצם חוקר מלווה, גם אם אין לו את הקורס שמלווה את הדבר הזה, את העבודה המחקרית בעצם? לרוב, כן, פשוט, את צריכה כן. לעשות את העבודה הסמינריונית. צריכה לעשות בעצם את העבודה הסמינריונית אצל חוקר או חוקרת מסוימים. אז אם בגלל זה אנחנו ממליצים לעשות, אם יש לך במילא התנסות באותה מעבדה, בגלל זה אנחנו ממליצים לעשות את זה כבר באותה מעבדה, אבל שוב, לא תהיה הראשונה, זה כבר לא מקרה ראשון שעושים את העבודה במעבדה אחרת. לפעמים רוצים להתנסות בעוד מעבדות. ויקטוריה, אם העבודה הראשונה כן תחת אתגר, אבל גם קשורה לקוגניציה, עדיין צריך לעשות שתי שאלות מחקר שונות, פשוט, את צריכה לא להגיש את אותה עבודה. כאילו, זה צריך לעשות עבודה בקוגניציה ועבודה נגיד ביולוגיה או אתגר או מה שאת עושה. כן, צריך להיות שתי שאלות מחקר שונות, שתי עבודות שונות. יכול להיות שזה על אותו דאטה, יכול להיות שהקלטת דאטה מאותו ניסוי, ואת רוצה לשאול שתי שאלות שונות על אותו ניסוי, זה סבבה. כל עוד זה עבודה שונה. זה יכול להיות באותו נושא. למה צריך אישור מיוחד לעשות מעשית מחקרית בפסיכולוגיה וגם את הפרויקט מחקר עצמאי? האם זה עמוס מדי או פחות מומלץ? זה פשוט מטרת הפרויקט היותר מלווה, הקורס המלווה הוא בסוף ללוות אתכם. אז אם אתם מלווים כבר בקורס אחד, ואתם רוצים אחרי זה לעשות התנסות או להכיר מעבדה אחרת, אז רוב הסיכויים שנמליץ לכם על להיות שם עוזר מחקר או משהו כזה. כן, לא לעשות עוד פעם את הקורס התנסות, שבעצם עברתם כבר את ההתנסות. כן, כאילו לכאורה. אבל אנחנו לא, שוב, זה לא בהכרח שלא נאשר, אבל בגלל זה אני גם מעביר את זה דרכי, כדי שאני אוכל לעשות איתכם את השיח הזה של למה עוד קורס התנסות ולמה לא זה. זו הסיבה. אני אמשיך את הנקודות באותו נושא, למרות שתמר נגע בזה קצת, וזה אולי קצת מוקדם מדי, אבל בסוף אתם צריכים לעשות את 4 שעות האלה. בסדר? אז סביב כל ההתנהלות שלכם עם כאילו, ההתנסות עצמה צריכה להיות 4 שעות שבועיות, ואם מבקשים מכם יותר, אז המטרה שכן, כאילו, לא אמורים לבקש מכם יותר, ובסוף חוקרים וחוקרות שעובדים איתנו לא עושים את זה, אבל תדעו שזה המסגרת, ואז אם רוצים יותר מזה, אז אתם לא אמורים תמיד לסחור בקורסים ולחפש עוד קורס שיאפשר לכם לעשות שעות, אלא הדבר הנכון, כמו שתמר אמר שחלק מהחוקרים והחוקרות עושים, זה לשלם לכם על שעת עבודה. אז שיש ווין ווין כזה שאתם עושים התנסות פעם ראשונה ומלווים על ידי תמר וגם עושים מחקר במעבדה, זה מצוין. אבל כאילו למצוא את כל הפתרונות ככה שאתם תעשו שעות בלי לשלם, זה כאילו חבל. קצת חבל. האם פשוט להירשם לקורס בפתיחת ההרשמה? אפשר לעשות את זה כמו כל קורס רגיל, או שחייב להתלוות בסמינריונית בו זמנית, ואם עושים חילוף, נכתוב סמינריונית ב, כלומר אפשר להפריד בין השתיים. כאילו, את יכולה, אני חושבת שאפשר לעשות את הקורס בשביל נז, אם את רוצה, אבל זה בגדול פשוט מלווה סמינריונית, אז פשוט לרוב עושים את זה עם סמינריונית, אז כזה, את צריכה להירשם, בגדול מי שעושה את מה שאצלנו עכשיו, צריך להירשם לשני קורסים, קורס כתיבת סמינריונית, שזה 6124 אם אני לא טועה, וקורס של תמר, או קורס ליווי סמינריונית אחר. וכן, פשוט נרשמים אליו, אם זה לא מופיע במערכת, אז זה כאילו בעיית הרשמה, וזה כבר, כאילו גם בכל מקרה שנה הבאה. אז זה לגבי זה. ושלחתי את הטבלת נאז למי שתהה. אם אני מתעניינת בחילופי סטודנטים ואני רוצה לעשות את הקורסים האלה כבר בשנה ב' בגלל זה, אני צריכה לפנות אליך ניצן קודם, או שאני יכולה פשוט אוטומטית להתחיל כבר לחפש מעבדות? את יכולה אוטומטית, כאילו את יכולה להתחיל לחפש מעבדות, כי זה לא לי אגיד לך לא לעשות את זה בשנה ב'. אני ממליץ לפנות אליי כדי שננסה לראות רק את שאר הקורסים שאת מאופסת על זה שזה נכנס, או שאת לוקחת בחשבון את זה שמי שעושה חילופים, לכולם אני אומר שיש סיכוי שזה לא הוסיף שנה, כי בלת"מים תמיד יש, אז כל מיני את הדברים האלה, אני אוהב שגם להגיד את זה כאילו אישית. מה הכוונה להוסיף שנה? כאילו... יש דרישות לקורסים, לחובת בחירה, לאשכולות, ולפעמים אתם בונים על זה שקורס יעבור בסמסטר ב' שאתם בחילופים בסמסטר א', ואז נגיד המרצה בשבתון. למה? כי ככה, כי מותר לו. והקורס עבר לסמסטר א', אז את חייבת לעשות את הקורס הזה בסמסטר א', שנה רביעית. עכשיו, זה כאילו, אין לנו שליטה על זה. למה? אז צריך לקחת את זה בחשבון, שוב, לא תמיד קורה, יש הרבה דרכים לפתור את זה,
ובגלל זה עדיף לחשוב על זה קודם ולראות איך מנהלים את זה בשנה ב', אבל זה אפשרי, אז אני תמיד אומר, צריך גם לקחת את זה בחשבון. אם מתעניינים בחילופים, אנחנו נכתוב סמינריון במהלך שנה ב', אז כשאתם נרשמים לקורס 6124, הקורס הגשה של סמינריונית, אתם צריכים להגיש אותה עד, אני לא זוכרת, סליחה, 30/8 או 30/9, זה כתוב באתר. בגדול כן, זה אומר שאתם כותבים אותה במהלך שנה ב', אבל כאילו, אתם פשוט עושים את העבודה בשביל הסמינריונית במהלך שנה ב', ואז כותבים את העבודה עצמה מתי שבא לכם, אתם פשוט צריכים להגיד, אתם רוצים לכתוב אותה היום לפני, תקבלו ציון לא משהו, אבל אתם יכולים לכתוב אותה ב-29/8. פשוט צריך, כאילו, צריך להגיש אותה בסוף השנה שנרשמים לקורס עבודה סמינריונית. כאילו, לקורס מגישים אותו. אפשר גם לשאול שאלה? יש איזשהו כנס חשיפה למעבדות, יש בפסיכולוגיה הרי כזה כנס חשיפה לחלק מהמעבדות לפחות, או אם יש מעבדות שכן משלבות קוגניציה ופסיכולוגיה שבהתלבטות האם ללכת למחקרית מעשית מפסיכולוגיה או לא לעשות את זה, כאילו יש איזשהו משהו כזה שאנחנו לגמרי לבד מוצאים ומדברים איתם ואיך עדיף להם במייל או במייל, קצת על התהליך הזה. קודם כל נראה לי שמייל זה הכי טוב, כאילו, לפחות בטח עכשיו, והחשיפה זה כביכול סמינריון לבוגר, הקורס בשנה ב'. כאילו, זה לא חשיפה לכל המעבדות, אבל זה נותן לך קצת הסבר על מה קורה ואיזה מעבדות עושות כאילו קוגניציה ותחומים שונים. אפשר להתייעץ עם סטודנטים, כאילו, הקהילה של קוגניציה פתוחה בוואטסאפ, אפשר להתייעץ עם סטודנטים שעשו, כאילו, במעבדה אחת או אחרת, אפשר להתייעץ עם דוקטורנטים מאותה מעבדות, שלרוב הם מתרגמים שלכם, אבל כן, אין איזה משהו ספציפי. אני רוצה להגיד משהו? כיסית הכל. אני רוצה להגיד על זה משהו, זה כן משהו שצריך להיות בו אקטיביים, כאילו כן צריך לפנות לחוקרים, ולדבר עם חברים שלכם שהם שנה מעליכם, ולשאול איך היה להם במעבדות, וכאילו, כאילו חוקרים לא יבואו עליכם וישאלו אתכם אם אתם רוצים לעשות אצלם ארבנז, אז כן תדברו עם כמה שיותר אנשים, ותראו מי גם מעניין אותו בתחום מחקר, וגם מי נראה לכם בן אדם שתרצו לעבוד איתו באופן די צמוד שנה שלמה, תדברו עם כמה שיותר אנשים, וזהו, כאילו כולם מצליחים, אתם לא תישארו לבד, אין מישהו, גם אנשים שלא פנו והגיעו לתחילת שנה, ולא יודעת מה הם עשו, היו במילואים עד תחילת הלימוד, לכולם מצאנו מעבדה בסוף. אתם פשוט רוצים להגיע כשזה מעבדה שבחרתם, כן. נוח לכם לעבוד עם בן אדם ואתם אוהבים את התחום מחקר, ולא כי זה החוקר היחיד שהסכים לקחת סטודנטים חודשיים לתוך תחילת הסמסטר. אני גם אגיד כאילו, כמו שאתה אמרה שצריך להיות אקטיביים, באמת במחלקה לפסיכולוגיה זה באמת משהו כל כך מוסדר שיש טופס, ממלאים ומקבלים אישור שיבוץ, דברים כאלה. אצלנו זה באמת יותר קצת אקטיבי, אתם צריכים לפנות לחוקר, הוא צריך להסכים, ברגע שהוא מסכים, כאילו, אתם נרשמים לקורס. אין איזה משהו, כאילו, סופר רשמי, חוץ מבאמת להירשם. אבל ברגע שהוא מסכים, אז הוא מסכים. כאילו, אין איזה משהו, כאילו, תהליך מוסדר עם טפסים וכאלה. אפשר לצמצם מ4 שעות בשבוע ל8 שעות שבוע לחצי שנה. זה עם החוקר שלכם, עדיף, כאילו אין כל כך מצב שזה יקרה, כי פרויקט מחקר לא לוקח חצי שנה. זה משהו לבנות את הניסוי לוקח, כאילו צריך לחשוב עליו. אני יכול להגיד שזה קורה בעולמות המדמח, שוב, אני לא יודע אם כזה, אבל אפשר, לא משנה, הכל בתיאום החוקר, כמו שתמר הראתה. כאילו אפשר להתחיל קצת לפני, לעשות אחרי, כאילו הדברים גמישים, הכוונה היא הסדר גודל של שעות, זה כן בקטע הזה גמיש, אבל שוב, זה הכל תלוי בחוקר חוקרת שאתם עובדים מולו. סטודנטים שעשו את זה השנה זה בגלל שהם הכירו את המעבדה היה ממש מעט כאלה, וזה בדרך כלל אנשים שהיו עוזרי מחקר בקיץ, או דברים כאלה, זה לא מאוד דחיס. זה צריך לבוא עם ניסיון קודם בשביל לעשות דבר. אני גם אגיד שלמי שפה שנה, גם שנה ג' נורא עמוסה, אבל כאילו שנה ב', כאילו לרוב אתם תעשו חשביות שנה, סמסטר א', זה כאילו סמסטר עמוס, אל תעשו לעצמכם את החיים קשים, זה בסדר, כאילו, מה שאתם רוצים, אבל... קחו בחשבון שזה עבודה, אתם רוצים לצאת עם איזשהו תוצר שלכם, זה כיף בסך הכל. כי אתם פעם ראשונה עושים איזו התנסות שלא עשיתם בעבר, אז כן, כאילו, תנצלו את זה. למה זה דורש אישור מיוחד אם רוצים חילוף? כלומר, למה זה כל כך קשור אם אפשר הכל בשנה ב'?
כדי שלא יצא מצב שתתקי, כאילו, גם שלא יצא מצב שאחר כך תתקי ותגיעי למצב שבאמת לא סיימת או לא עשית משהו, כאילו, שווה לדבר, כאילו, שווה שזה יהיה מתועד ושיהיה לך את זה מוסדר. נכון? זה לא איזשהו אישור מיוחד שצריך ועדה ו5 טפסים, זה פשוט לשלוח מייל ולהבין שנייה מה המצב שלך, כמה מנה זאת לוקחת, מתי את רוצה, איך את רוצה, ולראות שהכל בסדר. זה בעיקר בשבילכם. יש איזשהו מידע אונליין על החילופים, או שזה הכל דרך ניצן? לניצן אין אף מידע על החילופים כתוכניות חילופים. חילופים זה בדרך כלל מייל לקראת אמצע סמסטר ב' כזה. כן. זה דרך התוכניות חילופים של האוניברסיטה, לא דרכנו כל כך. כן. אפשר רק רגע לשאלה האחרונה על החלוקה בין שנה ב' לג'. אם אנחנו מפחדים מהקורס של החישוביות שיפגוש אותנו בסמסטר א' שנה הבאה, אז איך כדאי לחלק את ההתחלה של התהליך הזה? כאילו אם אנחנו כבר יוצרים קשר עם חוקר או משהו כזה ולא נרשמים, אז אנחנו לא נרשמים לקורס, אם אנחנו לא נרשמים לקורס שמלווה עכשיו לקורס סמינריונית הזה, אז זה אומר, כאילו איך כדאי לחלק את זה אם אנחנו כן חושבים שיהיה לנו עמוס מדי שנה הבאה בתחילת השנה, מה כן אפשר להתחיל להיעלש קטנה במרכאות, מה אי אפשר, כאילו איך מחלקים את זה בין השנתיים. אם יהיה לך שבוע עמוס, שוב, זה מול החוקר, זה באמת הכל מול החוקר, אבל אם יהיה לך שבוע עמוס ושבוע של מבחנים, הם יודעים שאת סטודנטית, וקשה לך, יהיה לך שבוע עמוס, את רוצה לעבוד שעה אחת, ואחרי זה בשבוע אחרי, או לפני להשלים ל7 שעות שבועיות, כאילו, הכל בסדר. זה בעיקר להבין שנייה, אם את בסקופ הכללי של כל הסמסטר או כל השנה, את רואה את עצמך, עושה איזשהו פרויקט משל עצמך. לגבי, כאילו, אם את רואה ששנה ב' היא עמוסה לך, ואת רואה שזה קשה לך, כאילו, הכל בסדר, לא חייבים, אפשר לחכות לשנה ג'. חשביות, אני סתם נותנת את זה כדוגמה לקורס עמוס, שהרבה שילובים לא נתקלו בקורס, כאילו קצת, שהוא עם איזושהי, זה מפחיד, אבל זה בסדר, כאילו, עברו את זה. אני עשיתי חישוביות וכימיה כללית ואורגנית, ועשיתי את הפרויקט מחקר שלי. מסתדרים, הכל טוב. פשוט קחו בחשבון שזה כאילו, כמה עומס אתם רוצים שיהיה לכם בשנה הבאה. יש מצב כזה שנרשמים לקורס הזה שמלווה או לאיזושהי מעבדה, ואז במקום לקבל נזל, הם כן לקבל איזשהו תשלום ולעשות את זה בתצורה קצת אחרת מאשר הקורס המחקרי שמלווה את הסמינריונית שלי או משהו כזה, אם באמת רואה שזה עמוס מדי. פשוט כאילו, הקורס הזה נותן לך כאילו, רושם במערכת, כן, היא עשתה התנסות מחקרית. בלי זה כאילו, אין לך, כאילו, את צריכה את הקורס הזה כדי לעבור, כאילו זה אחד הקורסים שצריך להשלים בשביל לקבל את התואר בקוגניציה. אם את רוצה לעבוד, כאילו, כסתם להבין איך עבודה עם העבודה נראית, להתחיל מלעבוד, זה גם בסדר, כאילו, פשוט, כאילו, זה אישי כזה. אני אשמח גם לשאול שאלה. הנה, אמרתי עכשיו. לגבי שני הקורסים, אחד זה העבודה הסמינריונית, שזה 6124, והשני זה המעבדה, מה שתמר הציגה. אז כאילו יש סגל נפרד לכל אחד מהקורסים האלה? הסגל של 6137 של תמר, זה תמר, כאילו תמר וענת, כאילו השנה יכול להיות שזה ישתנה, לא יודעת, אבל הסגל, הקורס 6124, שזה עבודה סמינריונית, זה קורס של 4 נס שהציון שלו הוא רק על העבודה סמינריונית, כאילו הסגל שלו הוא בעצם המנחה שלך. אין לו שעה במערכת, השעות שלו זה כאילו העבודה, כאילו, אין לו... כאילו, אני שואלת בשביל להבין עם מי אני מתייעצת במהלך השנה על העבודה הסמינריונית שלי, כאילו ממש עם מי שמנחה אותי במעבדה. כן, לרוב תשבי או עם המנחה, כאילו עם ראש המעבדה, או בדרך כלל עם דוקטורנטים ודוקטורנטיות במעבדה. כאילו, תלוי במעבדה. אוקיי. כאילו זה סבבה, כאילו, להגיש להם להתייעץ איתם? בטח, זה של... כן, כן. אף אחד לא יזרוק אותך למים ו... זה לגמרי חלק מזה, בגלל זה גם, שוב, אני משער כאילו, שאתם פונים אליהם, זה לא חייב להיות המייל הראשון, אבל
תבהירו, תעשו את התיאום ציפיות הזה שזה כולל עבודה סמינריונית. עכשיו שוב, כולם בדרך כלל לוקחים את זה בחשבון, נראה לי זה הדיפולט של כולם, אבל אם אתם רוצים לעשות כזה, לוודא את זה, אז תוודאי, אבל כן. הם יודעים שהם מלווים את הכתיבה, ואני משער שזה גם חלק ממה שהטופס שתמר סיפרה עליו, שהם חותמים עליו, שהוא גם יכולים ללוות כתיבה, וגם הם נותנים את הציון על העבודה. בסדר? אוקיי, סבבה, תודה. עוד שאלות? טוב, שלושתנו זמינים, יש לכם את המייל שלי ושל ניצן וגם של תמר, כאילו, זה שם שלי. זה פשוט תמר מטס כתוב, זה קל לאיות את מיילות. אין עוד תמר מטסיות, אז זה תמר מטס בלי איזה 1 או 3. anyway, אז אני ניצן, לניצן יש את המייל של, כן, יש את סליחה, המייל של ניצן זה ה-Cog Advisor, זה מופיע באתר, המייל שלי גם מופיע באתר, המייל של תמר זה תמר מטס רוג'י. זמינים לשאלות, אני אשלח את ההקלטה ואת הכישורים ששלחנו לכאן גג מחר, עד שזה יעלה לזום וכאלה. ושיהיה לכם לילה טוב ושקט, ושנחזור לקמפוס. תודה רבה. תודה רבה. יאללה טוב. תודה רבה. טוב. תודה רבה.